היי חברים, כאן זמר וארז מהבטל פרונטיר. רק רצינו ככה לעדכן איזשהו מבזקון מאוד מאוד קצרצר בקשר לסרטון שהיה היום. לצערנו לא הצלחנו להשיג את לידור ואביב לסרטון הזה, אבל אל תדאגו, אנחנו נחפור לכם עליו עמוקות ביום בפרק הבא. זהו, שהמועד ההקלטה הוא סודי ביותר, אנחנו לא מגלים אותו לאף אחד. בגדול, מה קיבלנו? קיבלנו פוקמונים אקסקלוסיביים, קיבלנו התפתחויות של רוקרף, שזה כבר קיבלנו מקורוקורו, אז זה לא היה הפתעה כל כך. זימובס בלעדיים לפיקאצ'ו ואיבי, וקסטומיזציה של הדמות, משהו שגם אני מניח שידענו עוד מההתחלה של ההכרזה על שמש וירח, זה לא היה משהו מפתיע. ופוקימון רפרש, אני מניח שיחליף את פוקימון עמי. לא יודע למה להחליף, אבל שיהיה. טוב, לא, כי אתה יודע, אם כבר בוא ניכנס לפוקימון רפרש, נלכנו לפי הסדר ההפוך. רפרש, כמובן, פוקימון עמי זה מאוד מאוד קלוס, כי קלוס מאוד מנוסס על תרפת. פוקימון עמי, אפילו שזה היה באומגה רובי ואלפא ספיר, זה עדיין מאוד נותן לצרפת עם כל המקרים האלה. כעמי, זה מילה הרגשת צרפתית. זה שילוב של מונמי. זה כאילו שילוב של פוקימון, זה מונמי חבר טוב שלי. אוקיי. עכשיו, זה די הגיוני שזה יחליף את זה, בצורה מסוימת. זה כן מוסיף כל מיני שינויים, כמו למשל, אתה שוטף את הפוקימון שלך, הוא רטוב, אתה צריך לייבש אותו, לסרק אותו. מאוד חמוד, עדיין אתה מכיר את הפוקימון. כן, זה משדרג את החוויה, אבל זה אותו דבר, אבל שוב, מכיוון שפוקימון עמי זה מאוד צרפתי, זה מאוד קלוס, חייבים לשנות את האווירה לפני. נכון. מה שאני מקווה מהפיצ'ר הזה, שלא יכריחו את המשתמשים, את השחקנים להשתמש בו. כי אני זוכר את פוקימון עמי מאוד לרעה, כי אני באדם שלא מתחבר לכל הדברים האלה, אני לא מתחבר להרבה דברים שיש במשחקים של פוקימון, כמו הצילום סרטים, כמו התחרויות סרטים וכל מיני כאלה, אז הם בפוקימון X ו-Y הם פשוט הכריחו את השחקן להשתמש בפוקימון עמי בגלל סילביון, בדיוק. אז אני לא אהבתי את זה. יכול להיות, יש סיכוי שפשוט במקום להשתמש בפוקימון עמי להשיג סילביון אתה חייב להשתמש ברפרש, אבל אי אפשר לדעת. אני מניח שכן, כי זה אותו מנגנון, אני מניח שזה כן. כן, יש סיכוי. יש לי כבר סילביון, אז אני בהנחה שלא פשוט תעביר אותו כן, גם אמרו זהו, אני מניח שלא יציגו עוד פוקימון מהדור החדש, שיהיה חייב אהבה וכזה. אני מקווה מאוד שלא. והכריזו גם שפוקימון בנק ישתדרג, זה בנוסף שהיה מחוץ לסרטון, פוקימון בנק ישתדרג, וככה זה יוכל להכיל את סן ומון, ותוכל להעביר דרך הפוקימון בנק מ... כן, אבל חשוב לציין שעל פי כתבה שהתפרסמה לפני משהו כמו חצי שעה, הפוקימון בנק לא יתמוך בשמש וירח עד 2017. עד ינואר. עד ינואר. אמרו, רשום הכתבה עד 2017, אז זה כנראה. אני ראיתי עד ינואר. אוקיי, שזה די הגיוני בעצם, אף אחד לא רוצה ש... חודש, כדי לא להתחיל ישר עם כל הפוקימונים הכי חזקים. בדיוק, שלא יסתובבו לך במשחק, אנשים אופי בטירוף, שזה לא יהיה כזה פייר. זה לא יהיה פייר. וגם מי שלא תחרותי, אתה רוצה שהשחקן יתמקד במשחק ולא להתחיל עכשיו להעביר 700 ומשהו פוקימונים מהדורות הקודמים. מאותה סיבה שגם לא נותנים את, שלא נתנו את כל האיבנטים של ההתחלה, לא נתנו לפני, לא נותנים לפעם, אי אפשר להשיג את זה לפני שמקבלים את הגיפט, מיסטרי גיפט, שלא מקבלים את זה רק אחרי המכון הראשון, אף פעם. לא שמתי לב לזה האמת. אני קיבלתי את... למה? בכל משחק עד עכשיו היה איבנט ראשון של הזמן של פרי אורדר שקיבלת אותו כאילו... לא, אני מדבר על בלייזיקנייט, למשל, הטורצ'יק עם הבלייזיקנייט שהופך לבלייזיקן ואז יש לך מגה בלייזיקן. זה קיבלנו אחרי המשחק בכלל, לא? נכון, אותו הדבר, לא, מה פתאום, לא. אחרי, מי שהיה לו הזדמנות וקנה את המשחק יחסית מוקדם, שיחק עד למכון הראשון מהר, אחרי המכון הראשון... אתה מדבר על X ו-Y. כן, סיים את המכון הראשון יחסית מהר, יכל לקבל מיסטרי גיפט, ואז היה יכול להוריד אותו. זה נראה לי גם מה שיקרה דרך אגב עם האנסלאק. כי אז זכור לי שבמשחק עצמו קיבלנו את המתחילים של הדור הראשון, ואז אחרי את הדור השני. לא, דור שני. לא דור שני. אתה מדבל. קיבלנו כמובן את ההתחלתיים של הדור הזה, של דור 6, ואז את ההתחלתיים של דור ראשון, ומי שרצה היה יכול להוריד גם טורצ'יק עם בלייזיקנייט. לא, אבל אני זוכר שאחרי המשחק בפוסט גיים, אם היית חוזר כאילו ל... אבל דור 2. לעיר שנולדת, שהתחלת ממנה, אז היית מקבל כאילו עוד... לא, היית מקבל את מה שבקם מביצה, מהיריבה שלך, שחלש עליך. נכון, אני מתבלבל עם אומגה רובי.
נכון, שאחרי נכון, שזה אתה מקבל את נכון. המתחילים של הדורות האחרים, נכון. נכון, נכון, שזה פשוט הכל פעם תופס את פרופסור N בצורה מביכה. פרופסור ברץ'. ברץ', נכון. כן, זה היה כזה גר... אז אני מקווה מאוד שפוקימון רפרש לא יעשה את הטעויות שהמי עשה. לגבי הזימובס הבלעדים לאיבי ופיקאצ'ו, תשמע, הוא לא יוצא לי מהראש הזימובס של פיקאצ'ו. לא, זה חמוד. נראה לי שהוא שבר את האינטרנט. הוא שבר את האינטרנט. אני רואה ממים, אני רואה סרטונים, אני רואה כל כך הרבה דברים, אני אומר כאילו, וואו, זה מכה. ואנחנו מדברים על משהו כמו 3 שעות אחרי הסרטון, 4 שעות אחרי הסרטון, זה מטורף. עכשיו, מה הקטע גם? אני, נראה לי, אני היחידי שעליתי על זה, כשיש את הקטע, אחרי הריקוד הקטן הזה, שפיקאצ'ו והמאמנת רוקדים, המאמנת זורקת את הפיקאצ'ו כדי שיתקוף, ולי זה מזכיר את המים הזה, שמישהו לקח גיף קטן, אנימציה של מפיקאצ'וס גודביי, הפך את זה, וזה נראה כאילו אש זורק את פיקאצ'ו. זה נראה ככה, ככה, זה קוראה. זה יפה, זה... אנשים מאוד מוכשרים בקטע הזה. מה אתה חושב על הזימוב של איבי? זאת אומרת... של איבי זה פשוט מדהים. כי זה פשוט... ויזואלית מדהים. אני לא אוהב מתקפות, אני לא משתמש במתקפות שהן לא אפקטיביות, שהן לא פיזיות פוגעות ולא מורידות HP. אבל דווקא זה... לכן חבל לי כל כך לבזבז מתקפה כזו מרהיבה, כזו יפה ויזואלית, על משהו שרק מעלה סטטים, זה קצת פספוס לדעתי. יכול להיות, יכול להיות, יכול להיות, אבל יש כאלה שהעלאת סטטים והורדת סטטים, זה חשוב להם מאוד בתחרותי, זה יכול להיות. אלק חשוב מאוד בתחרותי, הזימוב הזה, יכול להיות שבעתיד כשישחקו בסן ומון, הזימוב יהיה מותר לך להשתמש רק זימוב אחד, כמו שנתנו רק... כמובן אפשר להשתמש רק זימוב אחד, אבל ירשו לך רק פוקמון אחד שיש לו את הזי קריסטל, כמו שמרשים רק פוקמון אחד עם האבולושן, עם האבולושן סטון, עם המגה אבולושן סטון. זהו, עדיין לא הבנתי את הקטע. אתה יכול להשתמש בזימוב אחד בכל הקרב, או... בכל הקרב, בכל הקרב, כמו מגה אבולוציה. וואו, זה מבאס. זה מבאס, אבל... אבל אם אתה יודע לשחק את זה נכון, זה יכול להיות תחרותי ברמות, כמו שאנחנו ראינו, לא יודע, מי שיסתכל ראה את את העולם לפני מספר חודשים. כן, נכון, אבל בניגוד למגה אבולוציה נותנת לך בוסט בהכל. זימוב זה מתקפה מאוד ספציפית שעושה נזק מסוים. אז זה לא נראה לי כל כך פייר להקביל את זה שזה יהיה לך זימוב זה אחד בכל הקרב. תשמע, יכול להיות שהיא כל כך חזקה. כל כך חזקה שזה פשוט מחסל לך את האחרים. אתה לא יכול להשתמש לא, מחסל לך את האחרים לא. כן, יש סיכוי. הוא מחסל לך את הפוקימון שכרגע על השדה. אלא אם כן אתה מדבר על משהו שהוא כמו הבטל רויאל. לא, אני מדבר על זה שכאילו, אם הוא היה לא מוגבל, אז היית תוקף את הפוקימון הראשון, הלך. והוא היה מוציא עוד אחד, היית תוקף את השני, הלך. תלוי גם במהירות של הפוקימון שלך. אני לא חושב שזה כזה חזק. תלוי, תלוי. זה כמו שיש במשחקי מכות, יש את הפינישר, זה מתקפה ברמה כזאת. אבל תזכור גם שיש לנו עכשיו את הכריזו כבר שיהיה יש את ההייפר טריינינג, ובמילא כל הפוקמון המתחרותיים הם רמה 100, נכון. ואז ברמה 100 אתה מעלה את כולם ל-5IV, אתה קורא לכולם את הצורה אם יש לך יותר מדי זימובס. בגלל אוקיי. זה חשוב שיהיה לך זימוב אחד. כן. הם חושבים גם על העלילה, שזה מאוד חשוב, אבל גם על התחרותי שיש אנשים שאוהבים את זה. נכון. למרות שזה משהו שיהיה מאוד מאוד בעתיד, זאת אומרת, לוקח לך המון המון זמן עד שיש לך פוקמון מושלם עם... תשמע, יש עוד סטטים המושלמים, זה לוקח המון המון זמן, אנחנו עובדים על זה חודשים ושנים. זהו, ותחשוב על זה שאליפות העולם הבאה, שרוב סיכויים שהיא תהיה עם סן ומון, יש איזה 11 חודשים, 10 חודשים, זה מספיק זמן כדי לעלות, יש כאלה שגם עושים ספיד רן למטורף כדי לעלות את כל הפוקמונים הכי חזקים, יש כאלה גם שעושים ג'יז, אבל זה כבר לא חוקי, לא אמרתי, אבל כן, יש כאלה שפשוט קוראים את הרחבה עם הדבר הזה, ולכן מוב זה חשוב מאוד שיהיה מאוד שיהיה רק אחד, כמו מגה אבולוציה. הבנתי. עכשיו, מה שעוד קיבלנו זה ההתפתחות של גרוקרף, שזה אנחנו יודעים מקורו קורו. שוב, אני מאוד אוהב את זה. אני מתחיל להתחרט על הבחירה שלי בפוקימון שמש, רק בגלל הצורה של גרוקרף שהיא נמצאת במון. הוא פשוט נראה כל כך מגניב, ובשמש הוא נראה כל כך גנרי, הוא נראה כאילו... זאב רגיל. בדיוק, הוא נראה לא מעניין. כן, לא אגיד לא מעניין, הוא נראה כזה... הוא נראה מייטיאן הלבן, הוא נראה מייטיאן הלבן כזה. כן, הוא נראה מה כזה, הוא לא... עכשיו, יותר מזה, אני אהבתי נורא את השם שלו, אנחנו גם נדבר על זה ארוכות
הפודקאסט הבא. לייקן רוק, שלייקן זה לטינית לזאב, כמו שמי ששמע לייקנטרופיה, שזה מושג לכאילו הזדהבות, להיות איש זאב בפנטזיה. The מאוד more מעניין. you know. ורוק, כמובן, שזה כמו שרקרף, שזה חצי אבן. יפה. זה מאוד מעניין, ולשניהם יש יכולות מאוד ייחודיות ומתקפות מאוד ייחודיות. אני נורא אהבתי, ואני נורא רוצה את המון, כי זה פשוט נראה בדס. כן, עכשיו לגבי הפוקמונים האקסקלוסיביים שקיבלנו, פוקמונים, קיבלנו פוקמון אחד לשמש ופוקמון אחד לירח. זאת אומרת, אני לא חושב שזה כזה רלוונטי כאילו להציג את זה, כי אנחנו כולנו יודעים שיש פוקמונים אקסקלוסיביים, ואנשים מחליפים אחד עם השני ויש קהילות וזה, בסופו של דבר יהיו לך את כולם, אז זה לא כזה... בכל זאת, רוב הסיכויים שאתה תספוס אחד מהם יחסית מוקדם במשחק, ולא יהיה לך עדיין עם מי להחליף, וגם יש כאלה שאתה יכול להחליף, אבל אתה רוצה שיהיה לך בצוות, במיוחד עם הפוקמונים המדהימים האלה, שדרך אגב שניהם פוקמוני קוף, לגמרי מגניב. כן. יש לנו קוף אחד שהוא סוג של, הייתי אומר, סוג של אמור כדורגלן כזה, לחימה, שקוראים לו פסימיאן, שילוב של פאס, כאילו למסור, בגלל אני אומר כדורגלן, וסימיאן, קוף, ולא סתם, כי גם אומרים שם, אנחנו נדבר על זה גם, בעתיד, שהוא כאילו זורק, בועט את הבריז שלו ליריבים, וככה הוא נותן להם מכה, שזה מאוד מעניין. כן. בועט כאילו כמו כדורגלן. זהו, האמת היא שלא הפתיע אותי בכלל שהוא סוג לחימה, כי מן הסתם קופים יש להם מפורסמים בעוצמה הפיזית שלהם. מה שהפתיע אותי זה השני. הקוף השני, שהוא מיה נורמלי ועל חושי. ועל חושי, כן. זה הפתיע אותי. על חושי בקופים זה משהו ש... יותר אני לא חושב שראינו כזה... לא נראה לי שראינו דבר כזה. נורמלי ועל חושי אולי ראינו, אבל... לא, לא רק הטייפינג, כשאני מסתכל על הפוקימון עצמו, הרי בדרך כלל, כשאתה מסתכל על פוקימון, הטייפינג בדרך כלל קופץ לך לראש. נכון, וזה לא קופץ. נכון. אתה חושב אולי נורמל רגיל. נכון. זה מאוד מעניין. ויש לו מתקפה מאוד מעניינת, שבעצם גורמת לשותף שלך, לשותף שלו בקרב, להחליט איזה מתקפה, כאילו הוא תוקף פעמיים עם אותו הפוקימון שהוא לידו. מאוד מעניין, גם מאוד יכול להיות תחרותי. נכון, אם אתה כאילו מנוע מ... זה בעצם מחליף את כל הקטע, אני חושב שבהתחלה כשהיה את ההייפ, על זה שאולי תהיה מתקפה חמישית. נכון. זה כאילו מחליף, נותן לך עוד אופציות. נכון, זה גם מזכיר לי די את היכולת של מגה קנגיסקן, שהוא נותן לתקוף פעמיים, אז במקום זה, במקום ש... אמנם אתה לא תוקף שלוש פעמים, זאת אומרת, אין לך פעמיים לפוקימון אחד ואחד לפוקימון. אבל זה נותן לך עוד אופציות. נותן לך עוד אופציות, במיוחד אם לפוקימון שלידך, שליד הפוקימון הזה, האורנגורו, יכול להיות מתקפה מאוד רצחנית, והוא פשוט תוקף פעמיים, אלא אם כן זה זימור. וואו, זה יהיה מגניב. יכול להיות שאפילו אפשר להשתמש בזימוב פעמיים בקטע הזה, עדיין לא בטוח. אני לא חושב, לא, זה נשמע... אבל נחכה ונראה. בדיוק, יש לנו הכרזה נוספת ברביעי לאוקטובר. מחשבות, מה יהיה כבר? כי אני לא חושב שנשאר... הרוב קיבלנו. אני חושב שחוץ מהסטייג' 1 של המתחילים קיבלנו כבר הכל. זאת אומרת, הכי לנו את המשחק בקפית, אני חושב. נכון, לגמרי. חוץ מבאמת העלילה, שמאוד חשוב שתישמר בסוד. נכון, העלילה לא יחשפו לנו, זה אין סיכוי. נכון, זה לא יגלו לנו. אולי לא יגלו לנו את הסטייג' 1, אולי את הסטייג' 2, אני לא יודע. מה, יגלו על הסטייג' 1 ויחשפו את הסטייג' 2? זה דווקא נראה לי לא חכם במיוחד. לא, תשמע, אנשים... אם הסטייג' 2, כמו שאומרים, שהוא מפוצל, שיש שתי התפתחויות, אני חושב שעדיף לשמור את זה למשחק, שאנשים יתחילו לשחק, יגיעו לרמה 36, מתי שהפוקימון מתפתח, ואז יקבלו את השוק, ואז כזה, ואז תורת האינטרנט מתפוצץ. מצד שני, הם למדו כבר שיש, למה שאני קורא לו, אפקט הקווילדין. יש את הקווילדין, ההתפתחות של צ'ספין, כולם ירדו עליו, ואז, לפני שיצא המשחק, גילו את צ'סנאוט, וצ'סנאוט פשוט נראה מטורף, וכולם אמרו, הללו את צ'סנאוט, וזה. ופתאום זה שינה הרבה אנשים מי לבחור בפרוקי או פנקין, לבחור בצ'סנאוט רק בגלל, בצ'ספין, רק בגלל ההתפתחות האחרונה. יכול להיות שהם רוצים לדלג על האמצעי, כי הם חושבים שזה ירחיק אנשים, ותשמע, תכלס, אין לנו עוד הרבה זמן, יש לנו חודשיים, יש אמנם את הקורו של אוקטובר, אי אפשר לדעת מה יהיה.
זהו, בדיוק. אנחנו כבר יודעים מה, למעשה אנחנו יודעים כבר מה יהיה בקורו קורו של אוקטובר, הם אמרו שהם נכון. נותנים את, איך קוראים לזה? וואלה, שכחתי מה זה, כי הם כבר אמרו שיהיה משהו בקורו קורו הבא. אמרו אולי על האנימה, אני לא בטוח, לא, אבל... לא, לא, אמרו משהו על המשחק שיהיה בוודאות. אולי לגבי ההתפתחויות, אני לא בטוח. לא, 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 הם אמרו משהו אחר. שנייה, בואו נראה. אני אחפש כדי. זהו, אני גם, אני יודע בדיוק איפה לחפש את זה. סופים הרבה זמן, כן, מתנצלים על הדבר. הנה, הנה, אמרו שאנחנו נקבל בו את הכוח האמיתי של טייפ נול. או, יפה. ויכול להיות שזה באמת, כמו שאמרת, יתחבר להתחלתיים, אבל אני חושב שזה יתחבר יותר לסוף של ההתחלתיים, כמו שכבר שיארנו, שטייפ נול שילוב של ההתחלתיים. יכול להיות שיראו את הסטייג' 2 של ההתחלתיים, ואת הסטייג' 1 או שישאירו לתחילת נובמבר ממש, או שישאירו את זה בתעלומה. נכון. זה הדעה שלי. זה הדעה שלי. נכון, זה די, די סגור לדעתי, זה די מתחבר הכל עם הכל לגמרי. זה ממש זה. טוב, אז אנחנו נסיים כעת להיום, אנחנו נמשיך ככה ונרחיב על הנושא בפרק הבא, רק רצינו ככה להראות שאנחנו רואים ואנחנו שומעים ואנחנו יודעים בדיוק מה מתרחש, ואנחנו גם נשתדל לעשות עוד כמה מבזקונים כאלה מתי שיהיו הכרזות ככה מעניינות, בדיוק, כדי ככה לא לאבד את המומנטום. אז בינתיים נתראות לכם, ואנחנו נתראה בפרק השלישי. יאללה, ביי. ביי.